אבל מה עם האימהות של היום? הם לא השתנו? פעם אימא לא הייתה סתם אימא. אימא הייתה מאמה. האימהות שלנו, סבתות שלנו, היו מאמות, הם היו הלב של הבית. אימא המלכה של הבית. הכל סבב סביב אימא. כל הסודות הכי כמוסים שלנו אנחנו מגלים לה. היא יודעת תמיד, היא נכנסה להיריון, מי לא מסתדרת עם בעלה. את כל הדברים הכי גדולים אנחנו מול האימהות שלנו. היום האימהות קצת השתנו ואנחנו תכף נדבר על זה, אבל בינתיים בואו נתרפא קצת על הדמות של האימהות של פעם.